רום קרמי, היחפן, הידוע כשמו כיחפן, יצא עם הגלשן שלו, גלשן סאפ, ובת זוגו, אמרו בואו נשוט בגשמים. בגשמים, באגמים שיצאו בתל אביב, אחרי הגשמים הגדולים. זה שם טוב היחפן לאירוע הזה, בוקר שלום, טוב רום. בוקר יחף לכולנו. בטח, יחף. איפה זה היה? זה היה ממש ברמת אביב ג', יש שם בריכת חורף שבדרך כלל היא מאוד קטנה. עכשיו שם גם בגודל של הכנרת, זה לא נתפס. כן, אבל זה בטח לא עמוק. זה עמוק? אני טבלתי את כל המשות שהוא מעל 2 מטר, וזה נוצר מהגשמים האחרונים? אפשר לטבוע שם. זה נוצר מהגשמים האחרונים, ואני חושב שגם זה ממש נמוך לאיילון, אז בונים שם עוד נתיב וכל התשתיות, נראה לי הכל מתנקז לשם בסוף, וזה בחיים לא היה בגודל הזה. זה היה מטורף לראות את זה. וואלה, היה שמור תכונה שהאגם מפוצץ מים, באנו לחקור את זה, ולא באנו בידיים ריקות, באנו עם הסאפ שלנו, ניפחנו אותו. כן, סאפ זה בעצם חסק קטן כזה. לגמרי. כן. שתדעו לכם שזה הרבה יותר מאתגר לצוף עם הסאפ על מים מתוקים מאשר מלוכים. למה? הוא לא מציף את זה. חברה שלי מאוד דאגה, אבל הצלחתי לה שהשתפרתי בכישורים שלי על הסאפ. הייתם שניכם ביחד על הסאפ? בדיוק. מי חתר, מי בחזית? אני חותר, והיא מאחורה מחזיקה אותך. אבל אתם עדיין, כאילו יש משהו כשאתה עם הסאפ וזה, נוף, טבע, עניינים, יש משהו רומנטי בזה וזה, אתה עדיין... פה אתה לוקח שמאל, אתה רואה רמזור. רמזור ואת הבית בתל אביב, כאילו, אתה יודע, זה לא... והיא מעבד בית, צורקת לך למה לא שילמת, אתה... אתה עדיין פה. כן. מה, זה היה כזה גדול כאילו? ממש כאילו אגם, אתה אומר. זה ממש גדול, זה לוקח כמה דקות לשוט את הכל, ואתה רואה את הגינה. כלבים, הכל מתחת למים, אתה רואה שלטים מחוסים במים, וראינו מלא ציפורים ממש יפות. איזה יופי, תגיד, זו פעם ראשונה שאתם בעצם גולשים שלא בים? נכון, נכון, לא, יצאנו להשוט עם הסאפ בכנרת, שזה לא ים, אבל פה בתל אביב משהו מיוחד. כאילו פיראטי. לגמרי, וצחקנו על זה שאנחנו גרים ליד הים, ותמיד חלמנו לגור גם ליד אגם. הנה, אתם חלמנו ליד אגם. ואנשים, איך היו התגובות, אנשים שעברו שם, ואדם חוזר מקניות, אתה יודע, מרמי לוי עם שקיות, רואים אדם שט ליד על סאפ. אז אנשים ממש התלהבו ועשו לנו שלום, אתה יודע, מהיבשה. מלא ילדים מהבית ספר הסמוך יצאו וצעקו לנו, אני לא מאמין שאני רואה את רום היחפן באמצע גם. ממש ככה צעקו את כל הטקסט הזה? ממש מרחוק זיהו שאתה רום היחפן. אני מניח שהיית יחף גם באירוע הזה. לגמרי. למה, מאיפה זה בא היחפן? אתה מסתובב יחף תמיד? אני תמיד מסתובב יחף לכל מקום, אני רץ מרתון עם יחף. אה, כן? אולי לא זוכרים, אבל לפני שנה עשינו שיחה על זה, על הריצה. אנחנו לא זוכרים כלום, זה לא קשור אליך, לא אישי, אנחנו פשוט לא זוכרים שום דבר. לא, בדוק, בדוק. אבל מאוד גדלתי מאז, היום אני כוכב ילדים. אשכרה. על אורח חיים בריא. אה, גדול. אה, יפה. טוב, רום, היחפן קרמי, ששט על סאפ באמצע תל אביב, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר, ורק שיהיה טוב. דש לבת הזוג שלך, שהייתה איתך על הסאפ. תהיה יחפנית כאילו, שיש לנו כינוי? אז אלן פלן קוראים לה, והיא הייתה מאוד מתנגדת לנעליים, ולאט לאט היא עוברת התהליך והיא מתחברת ליחפנות, היא באה להתקרקע. תשמע, זה חוסך נעליים, זה חוסך גרביים, זה חוסך מגפיים, זה חוסך הכל. אבל זה לא בא מחיסכון בנעליים. לא, בלי קשר. זה בא מאידיאולוגיה מסוימת. אבל מה, אתה יוצא, נגיד, יוצא לקולנוע, אתם הולכים לסרט יחפים? לכל מקום בעצם, חתונות. מסעדות, הכל יחפים? יש מקומות שלא מכניסים אותך, יחף, ידעת? די, נשמע לי הגיוני דווקא, סליחה. רכבת ישראל לא יכניסו אותך עם כבר יחף. אז מה אתה עושה באמת, אם אתה צריך לנסוע ברכבת, נגיד, צפון, מה אתה עושה? יש לי סנדל מינימליסטי כזה, מובן. אתה עושה טובה כזה לאנושות. מסמן, כן, הנה, שמתי וכזה. רום קרמי, תודה רבה שדיברת איתנו. ביי, תודה, רום, היחפן. ביי, תודה. ביי, להתראות.